אנחנו יושבים כאילו מחכים שיסתיים, ופתאום אנחנו נשמעת ירי. ירי קרוב. גדלתי בקרית ארבע, אני יודעת לדעת ירי. באותה שנייה הבנתי שיש חדירה. כאילו הבנתי שלא אמור להיות ירי באירוע הזה. ואז אלדד, כאילו העיניים שלנו פגשו אחד את השני, ואלדד אמר לי, אני סוגר את הדלת. הוא סגר, והוא הרים את ה... ואז אמר לי, אני נועל, והוא נעל, מה זה אני נועל? פשוט להחזיק את הידית למעלה. וחצי דקה אחרי שהוא עשה את זה, אנחנו שומעים את הדלת של הבית נפרצת. ואנשים רצים בסלון. זה היה תחושה של אימה, שאני לא הכרתי משום דבר אחר. תחושה מאוד פיזית, כאילו שכל תא בגוף הוא באימה. ואז הם יצאו. הם נכנסו לפתוח את הדלת. ואלדד כאילו ממש כזה אומר לי בשקט, מישהו מנסה לפתוח. אז ישר כתבתי את זה בקבוצת וואטסאפ של ההורים, כאילו קבוצת וואטסאפ של הקיבוץ, שכרגע ניסו לפתוח לנו את הדלת. יש לנו אנשים בבית, בבקשה תגיעו. ואני ממש זוכרת את אורי צורח, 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 ואותי אומרת לעצמי, זה ברור שהם מבינים שאנחנו פה, כאילו אי אפשר לא לשמוע את הצרכות של אורי. והוא ממש נלחם בי, הוא רצה לצאת. הוא לא הבין למה הוא לא יכול לצאת. וגם הילדים, אחים שלו לא הבינו למה אי אפשר לצאת. לא רציתי להגיד להם שיש מחבלים מן הסתם. אז כאילו עבר לי איזה סיפור בראש, אמרתי לו, הדלת, הידית של הדלת נשברה, ואנחנו לא נוכל לצאת עד שסבא לא יבוא לתקן אותה. וכל כמה זמן אני זוכרת יריות על החלון, על הדלת, ואני חושבת ש3-4 פעמים שמענו את הדלת ככה נפרצת, צעקות בערבית. כשכל פעם כזאת אני כאילו בקדחתנות שולפת את הטלפון, כותבת בבקשה, הם פה, הצילו. ולא, כאילו לא יודעת מה עוד לעשות. ובעיקר מנסה לא להציף את זה החוצה לילדים. לא להעביר להם את התחושה שאנחנו בחרדת מוות. ואתה זוכר כל מיני כאילו חתיכות של רגעים, של מה קורה כשילד צריך פיפי. אמא שלו עושה פיפי כדי להדגים לו, אנחנו עושים פיפי בממד. כבר לא ידענו מה לעשות, כי הטלפון עמד להיגמר לגמרי. כאילו אם אין טלפון אין וואטסאפ, אם אין וואטסאפ אז לא נדע אם מגיע צהל. לא נוכל לכתוב דבר אחרון לפני שאנחנו מתים, כאילו זה מה שחשבתי עליו. אני לא אוכל לכתוב משפט אחרון של לא יודעת, פרידה. זה הנראה שאנחנו לא יוצאים משם, כאילו כל היריות והבומים ומסקרים ורימון, אתה שומע פיצוצים ואתה באיזשהו שלב אומר, טוב, כאילו לא הגיעו, כנראה שיכול להיות שכאילו הלך עלינו. ואמרתי לילדד, כאילו, אם הם נכנסים, תיתן לי להיות ליד הדלת. הם לא יראו באישה, הם לא יראו בילדים. מאוד רציתי לא להיות בשלב שאני אומרת להם, אנחנו לא יכולים לצאת מהממד. האמת היא שאנחנו לא יכולים לצאת. ושהדלת לא שבורה. וממש כשכבר, כאילו, הרגשתי שכל הקלפים שלי, שמתי אותם על השולחן, ובאמת כבר לא היה טלפון, אז שמענו מבחוץ מישהו צועק אלדד. ופתחנו את הדלת וראינו חייל. אני בכלל לא זוכרת את הפרצוף שלו, אני רק זוכרת שהוא חיבק אותנו. אני לא יודעת מה הוא ראה שהוא הבין שאנחנו צריכים את החיבוק הזה.